למה אתה לא מתקשר? למה אתה לא מדבר? תגיד, אתה נראה טוב? למה אתה לא מתקשר? אולי תספר לי יותר ממילה טוב? שלדים שגבורים בחצר, למרות שיש חדר אחד בדירה הזאת. עזבי אותך, אמא, זה לא יעשה לי הולך טוב. כי זה כפות על כפות, יותר מדי מה זאת אומרת, יוצא מהפה שלי. התיכון לא הכינתי לחיים כאלה, וואלה כפילו לוחץ. יותר מדי זמן שהזמן כבר לוחץ לי, יותר משקל על הכתפיים מוחץ לי, חיים כמו גלגל, עד שאתה מקבל תנופה, איזה זין גורם לך ללחוץ על הברקסים. נמאס לי לחיות החיים שלי על טקסטים, נמאס לי ממשוגעות שגורמות לי לרצות לחזור אל האקסים, נמאס לי לרדוף אחרי כל מה שאין לי, בא לי לתפוס זה מטוס להוואי, בא לי לראות את החוף מהמרפסת וחול ושמיים כחולים מעליי. אבל אני קר והחושך שעושה לי מר, עוד שנייה ונגמר, המחר כבר מגיע ואני עוד שר, מה נשאר לי עוד חוץ ממילים? יש לי רקט בנייר, בלגן בשולחן, כוס חצי מלאה בסרטים, חלומות במגירה ומיליון צידודים, דירת חדר סחורה במרכז, ואין לי זמן. למה אתה לא מתקשר? למה אתה לא מדבר? תגיד, אתה נראה טוב? למה אתה לא מתקשר? אולי תספר לי יותר ממילה טוב? שלדים שגבורים בחצר, למרות שיש חדר אחד בדירה הזאת. נשבע לך, אמא, שזה לא יעשה לי הולך טוב. כי ככל שהזמן עובר, אתה מבין שהשיט לא תמיד עובר. אנשים משתנים אם לא תישאר. כבר איבדתי בדרך, חבר וחמש ויותר, אני כבר לא סופר. כבר שנים מדענים מנסים מי אני שיטיל ספק. זמן זה הדבר היחידי שמה שלא תעשה אף פעם לא חוזר. ונמאס לי לרדוף אחריו, מסתכל על עצמי במראה, לא מבדיל כבר בין טוב לרע, וטועים זה שלא אכפת לי, זה לא נורא. החיים משנים אותך בצורה שאתה לא מבין, עד שמישהו יקבור אותך, ואתה שם עומד ובוהה, מפחד משינוי וטועה איך לשבור אותה. אבל מה שהיה היה, לא חייב שיחזור, מנסה ליטום מכל הבעל היה. איך פתאום זה שהעולם גדול נהפך לאזור שהיא בעיה? ונחזור למילים לאולפן, נחזור לאזור תל אביב רמת גן, ואני עוד פה ועל הראש שלי שם לא יודע מתי, ואין לי זמן. שורות נמחקות לפני שיש לי שיר, זורק את השיט, כותב איזה 10 בתים לפני שמסיים את השלישי, ואני ממשיך 10 שעות באולפן שהופכות ל-30, 10 שעות במשמרת ביום אחד, וואלה, כי מישהו חייב להכיל את המשים. פה לא אמריקה, אין לי שום אמרגן או חוזה או מנהל אישי, הבוס של עצמי מגיל 18 קובע לבד מה חכם הטיפשי, משלם לצלם עוד כמה אפסים, מדמיין את הקליפ וכותב מה עושים, לוקח את האוטו, מחפש את הלוקיישנים כדי שנדע בכלל לאן נוסעים, ועוד טלפונים לעוד אנשים וכמה חודשים עד שהכל מוכן, סוגר מועדון וחדר חזרות, לא נשכח את האורחים וחייב תקליטן לארגן את כולם, ליחצן לקהל, אולי גם לשבור שיא של כניסות, ואז בחדר אומנים לקוות שיבואו מספיק לפחות לכסות, תזיע את כל הנשמה שלך למייק, הם באו לפה להקשיב רק לך, נותן פאקינג שואו, מגיע לסוף, מקבים את האורות, הרקים עצמך, הדרמה, האקשן, האפס והדאונס, ולדאוג שהכל יישאר בזרימה, לפעמים גם אני שואל את עצמי בשביל מה, אם אפילו לאמא כבר אין לי שום זמן. Yeah.